יעל יקרה, אני רוצה לתת לך מתנת יום הולדת, אבל כל מה שאני יכול לעשות הוא רק להקדיש לך צילומים אלה. את קיימת כמו השמש הרחוקה הזאת, בלובן המבריק שלה. לפעמים חומקת כמו כדור טניס מתרחק. אני אומר ליעל, הריקוד שלך הוא אטרקטיבי, אבל הוא לא ממש אוריינטלי, דומה יותר למצרי עתיק. היא לא מבינה, היא רוקדת. אני מנסה למצוא משהו מאחורי הפנים האלה, נוף כלשהו. אני לא מוצא כלום.